ברוכים הבאים לאליפות ישראל הראשונה אי פעם בפתיחה וקיפול של טיולונים. כאן נדע אחת ולתמיד איזה טיולון נפתח ומתקפל בשנייה אחת וביד אחת, ואיזה לא. הייתך בובלה, את חושבת שאת יכולה לקפל טיולון בפחות משנייה? 3, 4, קפלי לי! אם היה לך בוגה בוטרפליי, את מסתדרת עם יד אחת. Just saying. קפלי לי! תראו את הזאת, היא קיפלה בוגה בוטרפליי ביד אחת, חושבת שהיא סימונה ביילס. את יודעת שאת יכולה לעלות איתו למטוס, כן? והגענו לגמר הגדול. מי שתצליח לקפל את הבוגה בוטרפליי ביד אחת ובפחות משנייה, לוקחת אותו הביתה במתנה. אתן מוכנות? קפלי לי! יש! יש לנו מנצחת! יש לנו זוכה בתחרות קיפול הטיולונים הראשונה אי פעם בישראל, וקוראים לה ספיר! למה בחרת דווקא בטיולון הזה? אז האמת שאנחנו בכלל הלכנו על בוגה מההתחלה, יש לנו גם דרגונפליי, ג'ירף, הכל, והיינו צריכים טיולון לטיסה. אמרנו, טוב, אנחנו הולכים על מה שבטוח, מה שאנחנו מכירים, קנינו את הבטרפליי והיינו מרוצים, ומשכתי עוד לפחות 5 חברות אחריי לקנות אותה. אם תרצו, אין זו עגלה. כי זה טיולון של בוגה בוטרפליי.